רעיון נפלא שמביא הרב אלי שיינפלד בספר שלו, הנפלא מועדי השם בשם השם ישמואל, שיבו רעיון נפלא, נפלא מאוד. מסכת שבת, הגמרא מתארת דין דברים עתידי שיחול בין הקדוש ברוך הוא לבין האבות הקדושים, לבין אברהם, לבין יצחק, לבין יעקב. הקדוש ברוך הוא פונה לאברהם אבינו ואומר לו, תשמע, בניך חטאו לי. אברהם עונה לו, אברהם איש החסד, מה היינו אומרים? ראינו כמה הוא התאמץ על סדום, היינו אומרים, עכשיו הוא התאמץ עלינו, מה אומר לאברהם אבינו? ריבונו של עולם, ימחו על קדושת שמך. לא ימחו חס ושלום, אלא תעניש אותם. אם הם עשו ככה, תעניש אותם. לאחר מכן פונה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו. יעקב אבינו זה מידת התפארת, למה הוא מדלג על יצחק? יצחק זה מידת הגבורה, זה דין, זה בטח לא כדאי לפנות אליו. אז הוא קופץ ישר ליעקב. והוא טוען גם בפניו, בניך חטאו לי. התגובה של יעקב, זה מה אומר, ריבונו של עולם, חטאו לך, ימחו על קדושת שמך. כך אומר לו. סופו של דבר, אומר יעקב, אומר הקדוש ברוך הוא, אין חר, לא מאברהם אבינו, אומר שיאנשו, לא מיעקב אבינו, אומר שיאנשו, מי נשאר לי? מה אני אעשה? נשאר לי יצחק, יצחק זה מידת הדין, אז הוא פונה ליצחק, אומר לו, תשמע, בניך חטאו לי. כשיצחק שומע את הטענה של הקדוש ברוך הוא, שהיינו אומרים מידת הדין, שיגיד לו, בטח תעניש אותם באבו אבו, מה הוא לא מוותר? הוא מתחיל לנהל עם הקדוש ברוך הוא מסע ומתן. הוא אומר לו, תשמע, מה זה חטאו לך? בן אדם כמה חי, כמה הוא יושן, כמה הוא זה, תוריד 20, תוריד זה, תוריד זה, מה שנשאר, פלגה עליי, פלגה עלייך. זה יצחק אבינו, ככה הוא אומר, חצי עליי, חצי עליך. בעצם, מה אומר יצחק? לאדם מישראל אין כמעט זמן לחטוא. ואם הוא בכל זאת חטא, אז יצחק מוכן להתחלק עם הקדוש ברוך הוא באחריות על החטא הזה. ואם זה לא מקובל, אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מקבל את זה, אני לוקח את כל האחריות עליי. אני לוקח הכל עליי. ככה אומר יצחק אבינו, תוריד את הזמן שהוא ישן, תוריד את הזמן שהוא אוכל, תוריד את הזמן שהוא עובד, תוריד את הזמן שהוא פה, תוריד את הזמן שהוא שם, כמה נשאר ריבונו של עולם, בוא ניקח חצי חצי, אתה לא רוצה חצי חצי, אני אקח את הכל עליי, זה יצחק אבינו. הגמרא הזאת, היא צריכה הסבר, למה? קודם כל צריך לשאול, למה דילג הקדוש ברוך הוא על יצחק והשאיר אותו לסוף? לפי הסדר, היה צריך לפנות לאברהם, ליצחק וליעקב. דבר שני, איך יכול להיות שדווקא יצחק, שהוא מבטא את מידת הדין, יצחק אבינו זה הגבורה, זה הדין, הוא יצחק אבינו, הוא שהצליח בסופו של דבר ללמד זכות על ישראל ולפייס את דעתו של הקדוש ברוך הוא, איך זה יכול להיות? היינו חושבים בדיוק ההפך. אז כדי להבין את זה, אנחנו צריכים בכלל להבין מה זה מידת הדין ומה הכוח של מידת הדין. שימו לב, נסתכל על דמות אחרת שהיא קשורה בתודעה שלנו עם מידת הדין. מי זה? שמאי. יש לנו את הלל ואת שמאי, שמאי הזקן. אחרי שאנחנו נפגשים עם ההנהגה של שמאי, אנחנו מבינים את כל מה שדיברנו עכשיו, ואנחנו בעזרת השם קצת נבין עכשיו את המהות של יום הדין בראש השנה. אולי קצת. בתלמוד בבלי במסכת שבת דף למד א', שם מסופר, יש סיפור על שלושה נוכרים שהגיעו אל שמאי ואל הלל. כל אחד הגיע בנפרד, כל אחד היה לו את הסיפור שלו, כל אחד מהם ביקש בסופו של דבר להתגייר. כל אחד מהשלושה האלה היו לו תנאים לגיור. תלמד על מנת שאני, תלמד אותי על רגל אחת, תלמד אותי שאני אהיה כהן גדול, כל אחד יציב תנאים, הוא לא מספיק הוא רוצה להיות גר, הוא גם מציב תנאים, ובשלושת המקרים האלה, שמאי אין לו סבלנות, הוא אומר, תגיד לי מה, אתה באת לבלבל לי את המוח, יש לו עמד, דוחף אותם החוצה, אומר להם, לך מפה, לא מאפשר להם להתגייר, אמר לו, אתה גר, לך מפה, מגרש אותם, אבל הלל בסופו של דבר מגייר את כולם, את כל השלוש, הוא נותן מענה לתנאים שלהם וגורם להם להכיר בטעות שלהם על מה שהם ביקשו, מה אתם מבקשים, אתם לא מבקשים דבר נכון, אני אוכיח לכם. והם שמחים בגיור שלהם והתגיירו הלכה למעשה כמו שצריך. שמאי אין לו סבלנות, מידת הדין, לך מפה. הלל עם סבלנות הצליח לגייר את שלושם כדת וכדין. ההנהגות השונות של הלל ושמאי זה ביטוי למחלוקת עקרונית שתמיד הייתה ביניהם, בין השניים האלה. וזה המחלוקת בין מידת האמת לבין מידת הרחמים. הלל ושמאי נחלקו, אם נכון לפעמים, לוותר על האמת בתנאים מסוימים. למה? כי יש בטבע חולשות אנושיות וקשיים לא פשוטים. בן אדם הוא בן אדם, הוא לא מלאך. או שעד הרבה צריך לדבוק במידת האמת, למרות החולשות והקשיים. גם אם לשם כך יידרש מהאדם מאמץ מיוחד. ולפעמים הוא גם ישלם על זה. איפה מצאנו את זה לדוגמה? קלן אהב החסודה. הלל אומר, תגידו לה, קלן אהב החסודה. שמאי אומר, מה? ואם היא לא יפה, מה תגיד לה? קלן אהב החסודה, דובר שקרים לו, היא כל לנגד עיניו. הלל אומר, היא נעה בעיני בעלה, תעזוב אותו מספיק. שמאי אומר, לא, היא צריכה להיות באמת יפה. מידת הדין, הוא עומד על האמת. במקרה שלנו, עומד שמאי על דעתו, שאסור להציב תנאים מקדמיים בסוגיה מהותית כל כך כמו סוגיית הגיור.
ככה אומר שמאי, גם אם הגיור לא יצליח, אין דבר כזה. אתה לא יכול להציב תנאים בהתחלה. הלל לעומתו מבין שאם עכשיו הוא יסביר פנים לאותו נוכרי, יבין הוא, כעבור זמן, אחרי שהוא יתחיל ללמוד, הוא יבין את גודל הטעות שלו, והוא יצטרף בנפש חפצה לעם ישראל, הוא כן ירצה להתגייר, והפעם בלי תנאים מקדמים. המחלוקת העקרונית הזאת היא עומדת בבסיס של מחלוקות נוספות, בתחומים אחרים, בהלכה ובהגדה בין הלל לבין שמאי. לדוגמה, במסכת ברכות יש דיון בנוגע לבן אדם שהוא שכח לברך ברכת המזון, הוא אכל לחם, והוא שכח לברך ברכת המזון, והוא כבר עזב, הוא עזב את המקום. אז עכשיו יש מחלוקת, האם הוא צריך לחזור ולברך במקום שאכל, או כמובן שאנחנו לא מבטרים לו על הברכה, אבל האם הוא צריך לחזור לברך במקום שאכל, או שהוא יברך איפה שהוא נזכר. במקרה זה החולקים זה התלמידים של שמאי והלל, וממשיכי הדרך שלהם. בית שמאי סוברים, בית שמאי, מה זאת אומרת? שכחת לברך ברכת המזון, ברכה מדאורייתא, תחזור למקום שאת תברך. כך אומרים בית שמאי. בית הלל אומרים, לא. מה ברוך השם נזכר שצריך לברך? או, ברוך השם תלמד עליו זכות, לפחות הוא זוכר שהוא צריך לברך. מה תחזיר אותו עכשיו 4 קילומטר אחורה? שיברך ברכת המזון, איפה שהוא נזכר. גם במחלוקת הזאת, נראה שהסברה של בית שמאי נובעת מהתפיסה של מידת הדין, של מידת האמת. יקוב הדין את הר. שהרי, מה טוענים שם בית שמאי? אני לא מבין. אם הוא היה שוכח ארנק עם כסף, הוא היה חוזר לקחת אותו או לא חוזר לקחת אותו? חוזר לקחת אותו. אז בשביל ארנק עם כסף יחזור לקחת, ובשביל ברכה של הקדוש ברוך הוא, שזה רכוש רוחני, שהוא הרבה יותר גבוה, הוא לא יחזור לקחת. לעומת זאת, בית הלל, הם דנים את האדם לא במידת האמת, הם דנים אותו במידת הרחמים. אומרים, תשמע, אתה צודק, אבל זה סך הכל בן אדם, והוא שכח, לא נורא, איפה שהוא ניסה, יברך, ושלום על ישראל. לכן אנחנו לא נופתע לראות שבמחלוקת, בעניין, מה נברא תחילה, השמיים או הארץ, בית שמיים, מה אומרים נברא תחילה? השמיים. בית הלל, מה אומרים נברא תחילה? הארץ. וזה באמת נקודת המחלוקת, זה מחמיר פה, וזה מקל שמה. במבט ראשון, כשאנחנו מסתכלים על הדעה של בית הלל, זה נראה לנו דעה שהיא יותר מקלה, יותר רגישה, לכן נראה לנו שזה מקובל יותר. ובאמת, חוץ מכמה הלכות בודדות שפסקו כמו בית שמאי, כללי הפסיקה קובעים שכל ההלכות, ההלכה היא כבית הלל. כל מה שהלל פוסקים, הלכה כדעתם. בכתבי הארי כתוב אבל דבר מעניין, שלעתיד לבוא, תיפסק ההלכה כדעת בית שמאי. עכשיו צריך להבין למה. אם בית הלל צודקים בגישה שלהם, למה שהדין ישתנה לעתיד לבוא? אם הם צודקים בגישה שלהם וקיבלו את דעתם, למה שזה ישתנה? על מנת שנוכל לענות על השאלה הזאת, אנחנו צריכים להבין את התועלת הגדולה שצומחת מהדבר הזה שנקרא מידת הדין. לכן עכשיו נסתכל על מעגלי החיים השונים. אם נצלול לרגע לוויכוחים שהם קוראים לפעמים חדשות לבקרים בין הורים לילדים, נראה שהרבה מהם, על מה מדברים בעצם? מה הסוגיה הכי בוערת שם? סוגיית הוויתורים. לפעמים, לעתים תכופות, מתחייבים הילדים לבצע מטלה מסוימת בבית. הוא התחייב, זה התפקיד שלו, זה מה שהוא צריך לעשות בבית. אבל אחר כך הם מבקשים מההורים שלהם, תשמע, זה קשה לי, תוותר לי על זה. זה קשה לי לעשות את הדבר הזה, תוותר לי על זה. ההורים שלהם, לא, אתה התחייבת, זה לטובתך, אתה תעשה את מה שהתחייבת. על פי רוב, אין כאן מאבק כוחני של כיפופי ידיים או כיפופי מוחות. ההורים מאמינים באמת ובתמים בילד הזה וביכולות שלו, ודווקא בגלל זה הם לא מוותרים. זה הבן שלו, הוא לא רוצה שיהיה לו רע בחיים, אלא הוא יודע שהדבר הזה זה לטובתו. הם רוצים שהילדים יגדלו לתלפיות והם ממשו את כל הכוחות שגנוזים בהם. ואם מתוך רחמנות הם יוותרו לילדים, אז בצמתים יותר מאוחרים, צמתים שיהיו משמעותיים בחיים שלהם, הרי שהם יזיקו להם בסופו של דבר. אם עכשיו אתה תוותר, אז לעתיד לבוא בדברים החשובים באמת, יהיה לו מאוד קשה לילד הזה, יזיקו לו. לכן לא צריך לוותר, אלא צריך לעמוד על שלך. והדבר נכון גם במסגרות חינוך אחרות. מחנך גדול יודע לזהות מי התלמידים שהם זכו לכישרונות, שהקדוש ברוך הוא נתן להם כישרונות, כישרונות מיוחדים. ומכוח הזיהו הזה, מה הוא עושה? הוא מעמיס עליהם. הוא תובע מהם בדין תביעות גדולות יותר מה שהוא מבקש מילה. למה ממנו אתה לא מבקש? ככה אמרתי לך, למה? כי הוא מכיר בכוח של התלמיד הזה, הוא יודע שמהתלמיד הזה הולך לצאת דבר גדול, אז הוא לא מוותר לו, הוא מאמיס עליו, הוא יודע שהעומס הזה יוציא הרבה פירות לעתיד לבוא. נכון, אז לומר שהשורש של מידת הדין, אז מה זה בעצם מידת הדין? זה אמון עצום באדם וראיית היכולות האמיתיות שלו, זה מידת הדין. אני עומד על האמת כי אני יודע מה יצא מזה בסופו של דבר, יצא מזה דבר גדול. לכן,
למרות החשיבות הרבה של הנהגת הרחמים, לפעמים דווקא היא מסוגלת להוביל להורדת רף הציפיות, והיא עלולה לדרדר את האדם וגם את הביצועים שלו, דווקא מידת הרחמים. שמאי הבין את זה, הוא אומר, אם אני רחם עכשיו, זה יצא עבריין, מה יצא ממנו אחר כך? ולכן הוא לא ויתר. בעולם הזה, שיש בו הרבה קושי, שבו הכוחות החומריים מושכים למטה, ומה שמחזיק את האדם זה החולשה, היא אופפת אותו, נפסקה אומנם הלכה כבית הלל, כי בעולם הזה קשה, ולאדם יש לו יצרה, יש לו כל מיני קשיים, זה שהגישה שלהם תואמת יותר את היכולות של האדם כאן ועכשיו, אבל לעתיד לבוא, בעולם האמת שבו יוכל האדם למצוא בעצמו מספיק כוחות, כדי להתמודד עם כל קושי, על ידי זה שהוא ידבק במידת האמת, תיפסק ההלכה כמו מי? כמו בית שמי. לכן בית שמי אומרים קודם כל נבראו השמיים, ובית הלל אומרים קודם כל נבראו הארץ. אז אלה תופסים מפה ואלה תופסים מפה. עכשיו נבין גם את הדיון בין הקדוש ברוך הוא לאבותינו הקדושים לאברהם, ליצחק וליעקב. במבט ראשון נראה שבשורת לימוד הזכות תגיע מאברהם אבינו, איש החסד, או מיעקב אבינו, שזה מידת התפארת, שזה משולב עם חסד. יצחק אבינו מייצג את מידת הדין, אנחנו צריכים לדחוק אותו. שהרי מה למידת הדין וללימוד זכות על עם ישראל לכאורה? זה מידת הדין, מה היא תלמד זכות על עם ישראל? אבל בהמשך הגמרא, מתברר שדווקא יצחק אבינו הוא איש מידת הדין, הוא שמלמד זכות על עם ישראל. למה? יצחק מלמד אותנו שהתביעה הגדולה מישראל להיות אנשים גדולים ויראים, זה לא בניגוד למעלה שלהם, אלא בגלל המעלה שלהם. זה בגלל המעלה שלהם, ולכן אני דורש את זה. עם ישראל נתבע לגדולות כי הוא קורץ מחומר אחר. עם ישראל זה אור לגויים. ובמובן הזה עצם התביעה לגדולות מגלה למעשה שישראל שייכים למדרגות הגבוהות שיש מעצם הטבע שלהם. כי זה עם ישראל. ומי לנו כמו יצחק אבינו התובע הגדול, שבכוחו ללמד זכות על ישראל לא מתוך חסד ולא מתוך רחמים, אלא מתוך עומק הדין והשייכות אליו. ככה נוכל להבין רבותיי דברי חז"ל במדרש, שבבריאת העולם רצה הקדוש ברוך הוא לברוא אותו איך? במידת הדין. הוא רצה לברוא אותו בדין. ולאחר שראה שהוא לא יכול להתקיים, הוא החליט לשתף איתה את מידת הרחמים. בראשית ברא אלוקים, ולאחר מכן, בעשות אלוקים, ארץ ושמיים. נכון? ולכאורה קשה, אם מידת הרחמים היא נצרכת לקיום העולם, למה מראש בחר הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין לבדה? למה? ורק לאחר מכן שיתף איתה את מידת הרחמים, אלא לפי מה שהסברנו עד עכשיו, הכל ברור. הקדוש ברוך הוא מאמין בעולם, הקדוש ברוך הוא מאמין בבני האדם, הקדוש ברוך הוא מאמין בנו, ולכן הוא דורש מאיתנו, מכל בני האדם, לגלות את המעלה הרוחנית שלהם. למה? לטובתם. זה המקום והמעלה של מידת הדין. אמנם כשמתברר בהמשך שתביעת האמת מקשה על בני אדם, אז ורק אז מתווספת לה מידת הרחמים. כשיש יותר מדי קושי ומגלים שמידת הדין פה יותר מדי, אז מוסיפים לה את מידת הרחמים. ונשים לב שגם בשלב הזה מידת הדין לא נעלמת. היא התשתית והיסוד למידת הרחמים שתיבנה מעליה. ועל פי העיקרון הזה, מבאר השם משמואל את המהות של ראש השנה. למה ראש השנה הוא יום הדין? הוא מביא מאמר של רבי שמחה בוני מפשיסרה בספר שלו שנקרא כל שמחה, שהפסוק בירמיהו הוא פסוק מאוד מתוק, מרחוק נראה לי השם, מרחוק השם נראה לי, ככה כותב ירמיהו, מלמד על המהות של ראש השנה. הפסוק הזה הוא חלק מנבואת הנחמה של ירמיהו, היא מופיעה בהפטרה של ראש השנה ביום השני דרך אגב, לעם ישראל. הפסוק הזה קשה לך אורה, אם נחמה הוא בא לבשר, למה מתואר פה מצב של ריחוק? מרחוק השם נראה לי. אם זה נבואה של נחמה, למה אנחנו רואים פה ריחוק? הפרשנים השונים הסבירו את זה בכמה דרכים שונות, אבל רבי שמחה בוני מפשיסרה ובעקבותו השם משמואל מסבירים את זה ככה. הם לוקחים את הפסוק ומאירים אותו באור חדש שמבליט את הנחמה שבו. המרחק הגדול שבפסוק הוא ביטוי להנהגה של דין. כדי להוציא דין אמת לאמיתו, איך אפשר להוציא דין אמת לאמיתו? על הדיין לעמוד מרחוק ולא להיות מעורב רגשית בדין. אם אתה מעורב רגשית בדין, זה לא ילך, אתה צריך להיות מבחוץ, מרחוק. דווקא המרחק מאפשר לגלות את האמת במקרה הנדון, ולכן יש בו בשורה למי שרוצה לדבוק באמת האלוקית. בשעת הגאולה, כמו ביום הדין, עומד הקדוש ברוך הוא, ביום הדין, ביום ראש השנה, איפה הוא עומד? הוא עומד כביכול ממרחק, כביכול מבחוץ, והוא תובע מאיתנו לעמוד בשליחות הייחודית שלנו. והמרחק התובע לעתים גם מאיים אפילו, כי זה נראה בן אדם עומד עלינו מגבוה מרחוק, יכול להתאפס מצידנו בטעות כאילות של דיעבד, בדיעבד, אבל זה לא נכון. בראש השנה הקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו להיות גדולים דווקא בגלל שהוא יודע ומכיר את המעלה שלנו, של כל אחד ואחד. לכן הוא מעמיד אותנו בדין לטובתנו. הוא מעמיד אותנו בדין לטובתנו, אני יודע למה אתה מסוגל.
אני יודע איזה פירות אני יכול להוציא ממך, לכן אני מעמיד אותך בדין לטובתך, ואני עושה את זה ממרחק, כדי שלא תחשוב שיש לי עניין רגשי בזה, אלא אני עושה את זה אך ורק לטובתך. אמנם על פי רוב, תביעת הדין זה לא תביעה פשוטה, לכן צריך לערב איתה מדי פעם את מה? את מידת הרחמים. ולכן בהמשך היום, מתי שהשופר יוצא ותוקים, עלה אלוקים בתרועה, אלוקים זה מידת הדין, השם בכל שופר, השם זה מידת הרחמים. עובר הקדוש ברוך הוא מיד מכיסא דין, הוא עובר לכיסא של רחמים. לכן, כי אי אפשר רק על פי דין. אז גם אם הקדוש ברוך הוא עושה לנו דין לטובתנו, אנחנו מדי פעם צריכים את מידת הרחמים. ברגע שתוקים בשופר, השופר זה אקט של רחמים, הקדוש ברוך הוא מיד זז ממידת הדין למידת הרחמים, והוא הופך להיות גם הסנגור שלנו. הוא העד, הוא בעל הדין, והוא אומר לנו איך לצאת זכאים בדין גם. זה הגדולה של יום ראש השנה. וכמה ימים לאחר מכן, 10 ימים לאחר ראש השנה, זוכה עם ישראל יום הכיפורים, שזה יום שכולו רחמים. יום כיפור זה יום של כולו רחמים. יום ראש השנה, מידת הדין. כולם עומדים בדין, אבל יום כיפור, כולם לבושים בלבן כמו מלאכים. זה כבר הופך להיות יום שכולו רחמים. ולמרות ועל אף חשיבותה של מידת הרחמים, חשוב שנזכיר לעצמנו כל הזמן, שראשית העולם ובעקבותיה ראשית השנה, היא דווקא מתחילה, ואיפה היא סובבת סביב? לא מידת הרחמים. היא סובבת סביב מידת הדין. הווה אומר, בראש השנה, כל שנה, מתחדשת התביעה מהבן אדם, שמה? תהיה גדול. אתה בן אדם גדול. יש לך מעלה. בגלל זה אני מתחיל את השנה בדין. לאחר מכן, אם מצטרך, אני אשתף רחמים. אבל קודם אני תובע אותך בדין. למה? כי אני יודע למה אתה מסוגל. ולכן ראש השנה נקרא יום הדין, לא מהצד הלא טוב, אלא עד הרבה, מהצד הדווקא טוב. כי לכל אחד יש המון טוב, והקדוש ברוך הוא תובע מכל אחד מאיתנו, תהיו גדולים. אתם מסוגלים, וכל אחד מסוגל בעזרת השם. שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה ומבורכת בעזרת השם.